שלום לכם, קריאה שלישית בשבוע קשה, רב אירועים בצוות שלנו היום, חבר הכנסת מאיר כהן מיש עתיד, חבר הכנסת מיקי זוהר מהליכוד, שרה עצני כהן, יושבת ראש ישראל שלי, ויריב אופנהיימר, מזכ"ל שלום עכשיו. נראה את הקריאה הראשונה. אינני מוכן לקבל שתי מדינות בישראל. מדינת חוק לרוב אזרחיה, ומדינה בתוך מדינה לחלק מאזרחיה, במובלעות שאין בהן אכיפת חוק, יש בהן הסתה אסלאמיסטית, ויש בהן נשק בלתי חוקי למחביר. מיקי זוהר, אשאל אותך בקיצור, זה הזמן לומר את הדברים האלה? חד משמעית, כן. זה הזמן? חד משמעית. זה המקום? וזה בדיוק, באותו זמן שגם ראש הממשלה, בהובלתו הבלעדית, הוסיף 15 מיליארד שקל למען המגזר הערבי במדינת 100%. ישראל. עכשיו אני אומר לך גם למה. וגם יש דברים לומר למגזר הערבי, אבל דווקא על רקע האירוע הזה. אני אומר לך, ראש הממשלה הוכיח גם בעבר וגם ימשיך להוכיח בעזרת השם בעתיד, שעם ישראל תמיד הוא לנגד עיניו. עם ישראל כולל בתוכו גם אוכלוסייה ערבית, גם אזרחים שווים במדינת ישראל, שהם צריכים גם להציג נאמנות למדינה. אין בכלל שאלה שאנחנו רואים שהטרור האחרון, שאנחנו עדים בו בחודשים האחרונים, מגיע בהרבה מקרים גם מהמגזר הערבי-ישראלי. יש בתוך המגזר הערבי-ישראלי מקומות, מובלעות, שהטרור לא מפסיק להתפתח שם. אנחנו רואים מצבים בהם בתוך המגזר יש הסתה בלתי נפסקת כדי לעודד לצאת לטרור. ראש הממשלה אמר דבר פשוט, אני מבקש נאמנות למדינה. אם תהיה נאמנות למדינה, ניתן לכם את כל הזכויות שאתם צריכים. אם אתם לא רוצים להיות נאמנים למדינה, חפשו לכם מדינה אחרת. חבר הכנסת מאיר כהן, חותם על הדברים של ראש הממשלה? ממש לא, הוא מתנהג כמו אחרון המפגינים באיזה קרן רחוב, כך לא מתנהג ראש הממשלה. גם אם יש אמת בדברים שלו, ואנחנו מבקשים חוק, מדינת חוק של כולם. אבל אתה יודע, יש רגעים שמנהיגות לא מסיתה צד אחד בצד השני. זה הסתה. חבל שהוא אמר את זה. אני, כאזרח, וילדיי ושכניי, ציפינו למנהיגות אמיתית ולא לנסות להסיט את השיח להסתה שאין לה שום עניין. חבל שהוא אמר את זה. שרה עצני כהן. תראה, אותי מעניין שהשיח הזה לא התחיל עם ראש הממשלה. ראש הממשלה הופיע במוצאי שבת, אבל השיח שניסה לנקות את כל המגזר הערבי היה לאורך כל השבת. לא היה דיבור אחר בכל זאת של המגזר הערבי היה, במקרה הזה? היה באמנון אברמוביץ' באולפן שישי דיבר בזכותו של האבא ובזכותו של המגזר, ומנסים להסביר כמה זה בודדים וזה. זה מאוד משעשע במרכאות, כי כשמדובר על הטרור היהודי, מה שנקרא, אז מנסים לצבוע מגזר שלם, מאות אלפי אנשים שומרי חוק דווקא בטרור. כאן אנחנו רואים שיש ניסיון להוכיח שזה בודדים. אגב, זה בודדים. אני שהקשבתי לראש הממשלה על זה שאין אכיפת חוק, על זה שיש הסתה, על זה שנשק מסתובב, על זה שיש הפקרות, מדינה בתוך מדינה, חשבתי שהוא מדבר על נערי הגבעות. רק אחר כך הבנתי שהוא מתכוון לערבי ישראל. אז רגע, אתה בעד נערי הגבעות או בעד ערבי ישראל? ראש הממשלה ניצל בצורה צינית. או בעד הטרור האסלאמי או הטרור היהודי? ראש הממשלה ניצל בצורה צינית את האירוע שקרה בדיזנגוף. ולדעתי בחר להסיט במקום לדבר לעניין, אבל צריך גם לומר את האמת על ערבי ישראל, הם אזרחים שומרי חוק, נאמנים למדינה בצורה הרבה יותר מפתיעה אפילו, לעומת ההשוואה כמה המדינה נאמנה אליהם, אבל צריך לזכור עוד משהו. הערבים בתוך מדינת ישראל רואים, חלקם רואים את עצמם חלק מהעם הפלסטיני. זאת אומרת, זאת אומרת שהסכסוך בינינו לבין הפלסטינים ישפיע גם עליהם. ואם אנחנו לא נדע לפתור את הסכסוך ולא נדע להתמודד גם איתו, אז לאפשר להם חוסר נאמנות. אנחנו נמצא את עצמנו בסוף. יריב, אתה מציע לאפשר להם חוסר נאמנות? אני לא מציע לאפשר, אני מציע להילחם. זה דבר אלמנטרי. הם זוכים פה להטבות, הם זוכים פה לזכויות. אם אתה רוצה להתמודד עם הטרור, אתה צריך גם להתמודד עם הטרוריסטים וגם עם זה לא שאלה של נאמנות, בוודאי שהפלסטינאים קיימים, ויש איזה שיח בינם לבין ערבי ישראל. ערבי ישראל צריכים לנהוג כמנהג כל אזרח במדינת ישראל. בהחלט. חובות אשריות. אבל חשוב דבר אחד להוסיף. אני, בניגוד לוועדת המעקב שגינתה באופן מוחלט, אני עדיין לא שמעתי גינוי מלא של הרשימה המשותפת, שהוא לא תלוי בשביל. אני שמעתי גם. אני לא שמעתי שם גינוי. יש גינוי שהוא תלוי כל מיני דברים. היה צריך לעמוד איימן עודה ולהגיד, אני מגנה את האירוע הזה
מעבר לכל ספק, ולא להתחיל למצוא איזה צידוקן או צידוק אחר. תמיד תגיד מילה נאמנות. בעיניי אדם צריך לשמור על החוק. זאת הנאמנות שלו למדינה. אני לא צריך להכריח אותו לא להשאיר את התקווה ולא להרים את הדגל. אלא אתה יודע מה מצב אכיפת החוק והרצון שלכם. הרצון שלכם לא בהכרח מכבדים את המחשבות. זה מה שאתה רוצה. אני רוצה עוד. אדם ירה, לקח נשק וירה. זה מקומי. יש שם בעיה של הרצון. יש שם בעיה של אכיפת חוק. אני רוצה עוד שאלה אחת בסוגיה הזאת, לקחת את זה למקום אחר. מי אשם בזה שיש בעיה? אנחנו, אנחנו לא מתנהג. סליחה, היה שבע שנים לראש הממשלה לטפל. הוא הריבון, הוא לא נכנס לא לשם ולא למגזר הבדואי. אני רוצה עוד סוגיה אחת שנוגעת לתל אביב. אפשר להבין את הפחד בתל אביב כשמסתובב רוצח חמוש ולא נתפס, אבל נדמה לי שיריב, אתה ואני נציגי תל אביב בפאנל הזה. בהחלט. לא מגזימים קצת כאשר קורה בתל אביב, כשזה בירושלים או ביהודה ושומרון או במקום אחר או ברעננה, פחות מדברים על זה. תל אביב... אני לא בטוח. בוא נאמר יד על הלב. קודם כל, סיטואציה של אדם חמוש... מה אתה אומר? אני גם אשמח להתייחס. סיטואציה של אדם חמוש שעדיין לא תפסו אותו, היא סיטואציה מלחיצה, והיא תלחיץ גם אם היא תקרה בחדרה ובבאר שבע, באילת ובקריית שמונה. זו סיטואציה קשה ומורכבת. ברור שכאשר מרבית האוכלוסייה פיזית מבקרת בתל אביב, פיזית גרה בגוש דן, לכן מרבית האוכלוסייה חשה איום. כאשר האירועים האלה קורים מעבר לקו הירוק, זה לא עניין אידיאולוגי, זה עניין אנושי. רוב האנשים לא מבקרים שם, ולכן הם חשים שאין להם איום אישי ישיר על חייהם. אני רוצה להגיד, אני מאוד לא אוהבת את הבכיינות הזו, כאילו מסקרים את תל אביב יותר מכיוון שזו תל אביב. הפיגוע הזה הוא פיגוע חמור, והוא שונה מכל מה שראינו עד עכשיו. ומין הסתם, והוא אגב אירוע מתגלגל, כי לא תפסו את המפגע. ומין הסתם, ההתייחסות אליו תהיה שונה. אליי פנו השבוע מכמה וכמה פורומים שאני אדבר, כאילו מסקרים את מדינת תל אביב באופן שונה. אני לא מוכנה, אני חושבת שיש פה אמת בסיכור. אני מסכים איתך, אבל דווקא כאזרח מדינת תל אביב, אני מרגיש צורך לבדוק את השאלה הזאת. מיקי? תראה, אני אומר בצורה פשוטה, המצב באמת בעייתי, מאחר ולא תפסו את המחבל, אז זה מכניס פאניקה לכל התושבים באזור, מאחר וחוששים שמו יפגע שוב. בסופו של דבר, כל פיגוע באשרו, וזה לא משנה איפה, אם זה בתל אביב או אחרי הקו הירוק, אנחנו צריכים להתייחס אליו ברצינות ולהבין שבמדינת ישראל הטרור לא פוסח על אף מקום. הוא פוגע בכל מקום שרק מתאפשר לו, ברגע שמתאפשר. מאיר כהן, משפט שלך בעניין הזה. אני מצטרף לחבר, אין שום ספק שזה דבר שהוא יוצא דופן, אבל אני מאוד מצחיק אותי, דף המסרים שהיום יצא, שמעתי כמה שרים שמדברים על כך שהסכנה היא כמו לנסוע בכביש, לא, הסכנה היא הרבה יותר מוחשית, יש מחבל חמוש שכבר הרג שני אנשים, פצע שמונה אנשים, הוא כנראה מטורף לגמרי. והוא יכול לעשות עוד פיגוע, צריך מאוד להיזהר, להיות ערניים, ואני מצפה מהמשטרה שסוף סוף תגמור את הסאגה הזאת. זה מסוכן, זה לא טוב. תודה, אנחנו עוברים לקריאה השנייה. ההודעה הזאת היא לא שווה כלום, כי הוא לא עשה את זה. אני יודעת שהיה בלילה באותו... שהוא היה בבית בלילה, והוא לא עשה את זה, וזה פשוט שקר, וכל הסיפור הזה שקר, וזה רדיפה פוליטית. זאת רעייתו של אמירם בן אוליאל, אחד העצורים בפרשת הרצח המתואב בדומה. אני אתחיל... המואשם, האיש שהואשם ברצח. האיש שהואשם ברצח, ויש עוד אחד, א', שקוראים לו א', בסיוע לרצח. בסיוע, כי הוא קטין, אז אנחנו לא אומרים את שמו. שרה עצני כהן, הרי לא מאשימים את כל תושבי יהודה ושומרון, אבל בכל זאת זה נפל בערוגה שם. איך אתם מתייחסים לזה? תראה, ההתייחסות צריכה להיות חמורה. בניגוד לחלק מנבחרי הציבור, לחלק מהמיטה, אני כן מגדירה את זה כטרור יהודי. אני נחשפתי למסמכים המכוננים של אותה קבוצה. מלכות יהודה, מלכות ישראל. כן, תשמע, זה מסמכים, אני גם כתבתי על זה איזשהו מאמר, הם מסמכים עילגים, מאוד מאוד בתוליים עדיין, אבל זה מסוכן, וצריך לעצור את זה עכשיו. רק לא צריך, וצריך לעצור את זה, את החבורה הזאת בצורה ברוטלית אם צריך, בצורה חוקית כמובן, אבל לא צריך לצאת מפרופורציה. כרגע אין לי טענות השב"כ, אני מאוד מקווה שיצליחו להביא פה איזשהו בשר, אבל כן, לא צריך להוציא את זה מפרופורציה, כאילו זה מה שהולך למוטט את המדינה. המדינה הזאת יודעת להתמודד עם טרור ערבי חסר כל פרופורציות לעומת הטרור היהודי, והיא תדע להתמודד גם עם זה.
אתה מסכים בוודאי, יריב. אני חושב שהמתנחלים והימין עושה לעצמו חיים קלים, שהוא מבודד את אותם אנשים ואומר שהם הגיעו משום מקום, ובמקרה הגיעו ורק צריך לטפל בהם. זה טוב מאוד שצריך לטפל בהם. לצערי, לא כל חברי הכנסת שמייצגים היום את הימין חושבים כך, אבל צריך לטפל בהם, זה ברור. הלוואי שהייתי שומעת את אותה ביקורת על הציבור הערבי. אבל צריך להסתכל גם מה קורה מעבר לאותם רוצחים. צריך להסתכל פה על כמעט תעשייה, תעשייה של תג מחיר, של ארגונים, של רבנים, של ישיבות, של מאחזי פרא בלתי חוקיים שהממשלה הזאת מכשירה, של אובדן חוק בשטחים, ובעיקר, אולי זה לא פופולרי לומר את זה, אבל זאת האמת, הטרור היהודי הוא סוג של תופעת לוואי של השליטה שלנו בפלסטינים. ברגע שמותר לשלוט בהם, מותר לקחת להם את האדמות, מותר לנשל אותם, מותר לכבוש אותם דור אחרי דור, אז יש גם כמה אנשים שילכו צעד אחד קדימה. אני רוצה קודם שהתופעה הזאת חוזרת וחוזרת. אתה לא יכול להתאפק. אם אתה לא יכול להתאפק, דיברת בשקט ובאמת בנועם, אבל הסתת בכל מילה שהוצאת מהפה שלך. אתה הסתת בכל מילה שהכנת רק להכנת. להסיט איתה, אני אומר לך בכנות רבה, כשאני שומע את הדברים כשאתה אומר, אני חש תחושה של בושה. אתה יודע למה? כי אם אתה שומע אותנו בימין, כשאתה שומע אותנו בימין, מגנים בכל תוקף את ההתנהגות של אותם אנשים, של אותם רוצחים, ומקווים שימוצא איתם הדין, אתה בוחר לתקוף את הרבנים. אתה בוחר לתקוף את המתיישבים. אתה בוחר לתקוף אותנו, אז יש אנחנו מגינים על ארץ ישראל. אז עם כל הכבוד, יש גבול גם להסתה, גם כשהיא מגיעה מהשמאל, כי השמאל לא כזה... הימין דיבר, השמאל דיבר, גם השמאל יודע להסיק. לא צריך להגיע לשם. בוא נשמע את המרכז, מאיר כהן. א', אני שמח לשמוע את מיקי מדבר כך, כי לפני שבועיים הוא לא דיבר כך. חזרתי מדבריי, שאני אמרתי שיש טרור יהודי. מיקי, אני מאוד מכבד את זה. מודה ועוזב ירוחם. התקשיתי להאמין, סירבתי להאמין, אבל נחשפתי מעובדות. אני מצפה שגם סמוטריץ' יגיד. אבל ראה, מה קורה בשיח הזה? זה כאילו שני אנשים משני מדינות שונות, כל אחד אומר את דעתו. ראה. זה נמצא בערוגה של כולנו, זה לא רק בערוגה שלהם. כי אם הם היו מפוצצים משהו בירושלים, איזה מסגד, גם הבן שלי, גם הבן שלך, וגם הבן שלך, חס ושלום, היו יוצאים למלחמה. אגב, הסכנה לא חלפה, אבל שאף אחד, תראה, יש אחריות, יש רבנים, איזה ערוגות פוריות, אבל לא כולם. וזה מדאיג אותי בדיוק כמו שזה מדאיג את הרבנים, וזה בערוגה שלי בדימונה כמו שזה בערוגה של אריאל או של בית אל. אסור לנו היום לדבר במושגים של זה שלהם אסתר פנים. לא, זה מדאיג אותי, זה גורם לנו לא לישון בלילה, וגם לך. עכשיו לבוא ולהטיח האשמות, צריך לעזור כולם לפתור את הבעיה הזאת. שרה, מיד. במיוחד משרד החינוך. תשתול את המילה ערבי וערביי ישראל וחברי הכנסת הערבים בתוך הנאום שנתן פה יריב, ותקבל טקסט גזעני שכל אחד מארגוני השמאל יעיף ויוקיע אותו. מסכים. אז תסלח לי מאוד, יש פה צביעות מאוד גדולה. אתם מתייחסים עכשיו, והפיגוע הזה בתל אביב הוא קלאסי בשביל להראות את ההשוואה ואת הצביעות הזאת. אתם מתייחסים בציבור, עם הטרור היהודי, אתם מתייחסים לכל המתיישבים, כאילו זה הערוגה שלהם, כאילו זה הערוגה שלהם, הרבנים שלהם, נבחרי הציבור שלהם. אמרתי, גם לגבי הטרור הערבי, לא מגנים את הפיגועים, ועוד איך מגנים, והם לא מגנים חמור מאוד, אני לא מייצג אותם. אומרים שהם עולים להר הבית רק כדי להציס את השטח. חלקם לא מגנים, היא צודקת. אבל אני לא רגיל לייצג את הרשימה הערבית, יש לי גם בעיות איתם. עולים על המערה, ובסופו של דבר, יש גם אנשים שלא מגנים, לא מגנים שעושים פיגועים נגד יהודים, גם בשביל יש כאלה. דרך אגב, גם הרשימות של אנשים יהודים, אז עם כל הכבוד, בואו נהיה קצת הגיוניים והוגנים. שהטרור הערבי הישראלי יושפע מהסכסוך הישראלי-פלסטיני, ויש לו סיבות, זה לא רק מטורפים, זה אנשים שיש להם אידיאולוגיה, וצריך להבין את האידיאולוגיה, לא בשביל להראות סימפתיה, אלא בשביל להתמודד איתה. כך צריך לפקוח עיניים. אין אלימי לטרור. מי עומד מאותם אנשים? אנחנו מכניסים אותם לכלא. מה עוד אתה מצפה שנעשה? תודה, אנחנו עוברים לקריאה השלישית. נושא השבת, לצערי, אי אפשר לדון בו מבחינה כלכלית. במדינת ישראל נושא השבת מיד מקבל מעטפת דתית, מיד כולם מרגישים שזה כפייה דתית, וכל השיח מתנהל סביב זה.
זאת חברת הכנסת רחל עזריה מכולנו, שלא שמחה על הצעת החוק שלך, אתה מוביל אותה, חוק השבת. קודם כל זה לא בהכרח שהיא לא שמחה, היא רק רוצה לשלב בו נושאים נוספים, היא דווקא כן מאמינה ברעיון שאני מנסה להוביל, שזה הפסקת המסחר בשבת. אני אגיד לך משהו, היא אמרה משפטים שאני באמת מתחבר אליהם, כי כל מה שאנשים מנסים לעשות כדי לנסות לפגוע ברעיון של החוק שלי, זה לציין אותו כמשהו שהוא כופה דתית. מה החוק? החוק הזה מדבר על דבר אחד פשוט, מסחר קמעונאי בשבת, שהיום פותח בניגוד לחוק. מה זה אומר? זה אומר שאם אני שומר חוק ואני רוצה לנוח בשבת, לא ללכת לבית כנסת חס וחלילה, ללכת לים עם המשפחה, אני לא יכול לעשות את זה. למה? כי אם אני אסגור את העסק שלי, ואני אפסיד את הפדיון שלי לך שאתה פותח את העסק שלך בשבת, בניגוד לחוק. זה לא חוק הוגן. אם אתה לא אוכף חוק, הוא לא חוק הוגן. מה עם בתי קפה, בתי קולנוע? שישארו פתוחים, בהחלט. שישארו פתוחים, בהחלט. זה פנאי ובידור. החוק שלי מדבר על קמעונאות, הוא מדבר על מסחר. מי שינסה להציג אותו אחרת, טועה ומתה. אגב, עוד משפט אחד. כל העובדים המוחלשים, אלו שמועסקים ביום שבת בניגוד לרצונם, לא זוכים ליום מנוחה. הם הולכים לעבוד, כי אם הם לא יבואו לעבודה, הם יעופו הביתה. אין להם ברירה. לכן הם גם צריכים להגיע לעבודה, והם גם לא זוכים ליום מנוחה. איך ייתכן בדבר כזה במדינתנו? זה בכלל לא עניין של דת, זה עניין סוציאלי. חד משמעית. זה ממש לא צריך להיות ככה. זאת שאלה של זכויות אזרח, של כפייה. אני לא חושב שצריך להכניס היבטים כלכליים בנושא השבת. אני חושב שמי שדתי בדלת המוטב שיהיה דתי, ומי שחילוני שיהיה חילוני, כל שאלת הכפייה הזאת מיותרת, אי אפשר בחקיקה לפתור בעיות של שבת. אגב, מה שכן צריך לעשות... מעניין אותי איך זה בפריפריה, מקום כמו דימונה, מה קורה בשבת? תראה, באים אליי אנשים... בדימונה לא פותחים מסחר בשבת. באים אליי אנשים בדימונה ואומרים, אין לנו כסף לנסוע, אין לנו אוטו, אנחנו לא יכולים לנסוע לבקר את בן המשפחה בסורוקה בבאר שבע, בשבת שמושפז. ואין תחבורה ציבורית. לכן אני חושב, לפני שאנחנו דואגים לאנשי העסקים, בוא נדאג לאנשים הפשוטים. הדבר הראשון שצריך זה תחבורה ציבורית בשבת. זה הדבר שצריך. את השאר אפשר להגיע רק בהסכמה. זכרו, במקום שמחוקקים חוקים לשבת, זה לא ילך. אך ורק בהסכמה, לקחת את הסטטוס קוו ולהרחיב אותו. איפה את עומדת בעניין הזה, שרה? מודה ומתוודה שזה לא מעיקר עיסוקיי ביומיום. אני חושבת שהסטטוס קוו היום הוא איכשהו משמר את המצב בצורה יחסית טובה. צריך לרדת לפרטים, אני לא... יריב, בעצם מה שאומר מיקי זוהר זה רק מסחר קמעונאי. בסדר. הייתי מאמין למיקי זוהר אם... אתה לא חייב להאמין, אגב. הייתי מאמין לך שזה עניין סוציאלי. אם זה היה החוק העשירי שתעביר, אחרי שתעביר חוקים שבאמת יסייעו לעסקים הקטנים, מארנונה מופחתת, דרך לחייב את הספקים למכור להם במחירים זולים יותר, ואולי אפילו השתתפות של הממשלה, יש לא מעט דרכים לעזור באמת לעסקים הקטנים. אפילו במובן הסוציאלי, מה שאתה תעשה, אתה תגרום לכך שאלף יהיו פחות שחקנים בשוק הקמעונאי, כי רשתות ייסגרו, אנחנו יודעים. אותם רשתות שאת מרב ההכנסות שלהם עושות דווקא בשבת. והדבר השני, תן לי לסיים, לא הפרעתי. הדבר השני, אותם עובדים שאתה כביכול רוצה בעיקרם, אתה יכול לחוקק חוק שיחייב. הנה אני מדבר על האזרחים, על אותם עובדים שעובדים בשבת ומקבלים 150% ו-200% ומחכים לעבוד בשבת, אולי תחוקק חוק שיחייב לתת להם יום מנוחה, אבל לא אף דווקא שיהיה יום שבת. החוק הזה צריך לשים את האמת על השולחן. החוק הזה הוא חוק שמיועד לשנות את הסטטוס קוו של שבת, הוא חוק דתי, והשיקולים הסוציאליים הם נחמדים, הם נשמעים טוב, הם לא מחזיקים מים. בסופו של דבר, אתה תפגע בתחרות במשק, אתה תפגע בעובדים שצריכים לעבוד בשבת, ואתה לא מציע שום חוק נוסף, בשביל שאני אאמין לך שבאמת טובת העסקים הקטנים לנגד עיניך. הטענות שלו כמובן הן לא נכונות, ואני שוב מודה ומתוודא ש... אני לא מופתע, כי בסופו של דבר זו דרך, זו דרך שאתם בוחרים בה. תחוקק חוק שמחייב לתת יום מנוחה ולא שיהיה יום שבת. במיוחד לאיפה שאתה משתייך לאמונה אני משתייך לקבוצה של אנשים שחושבים שזכויותם של אנשים לחיות את חיים כמו שהם רוצים. לא, אז תתפלא, אבל תתפלא. בתל אביב, אני יודע שהחוק הזה ממש ממש בעייתי, אבל אתה יודע מה העניין? העניין הוא שאני, כזה שהגיש את הצעת החוק, זה גם שסופג את הריקושטים לחיוב ולשלילה. אם אתה תסתובב בכל מדינת ישראל,
אתה תמצא לפחות 60% מהאוכלוסייה, במיוחד באזורי הפריפריה, שמאמינים ברעיון הזה, כי הם יודעים שדבר אחד לא צריך לקרות, זה מסחר בשבת. בתל אביב, נכון, זה מאוד בעייתי, יש המון המון... מיקי, כמו שבבני ברק... אז אני אמרתי, החוק שלי למשל אומר גם דבר אחד פשוט, אומר ששר הכלכלה, בהיוועצות עם ראש הרשות, יקבל את ההחלטה, איפה מותר, ואיפה עשו? בהיוועצות עם ראש הממשלה. עם ראש העיר, סליחה, כן, ראש העיר. אגב, כן, מאיר כהן, משפטי סיכום לקריאה. אגב, ראש העיר לא צריך להתייעץ עם אף אחד, זה נמצא בשטח שלו, אם לפתוח עסקים או לא לפתוח בהחלטות של מועצה. אבל זה לא נחף עליהם. תראה, כשאין... ראש הרשות לא אוכף את זה. מיקי, כשאין שיח בתוך ממשלה... מה קשר לממשלה? שנייה, תן לי להגיד מילה. אז מתחילים לחוקק חוקים. מה קשור לאחר? חוק הלאום וחוק השבת. לא צריך את זה, חוק מיותר. חבל שעל זה אנחנו... חבל שעל זה אנחנו רבים. אמרתי, היה דתי בדלית עמותך, תן לי להיות חילוני. אתה מאמין בחוק הזה? תודה. לא, בחוק הזה אני ממש לא מאמין. אני מכיר אותך, אני יודע מאיפה באת, מי. אתה מדימונה, חביבי. דווקא בגלל שאני מדימונה, אני רוצה תחבורה בשבת. זה יותר חשוב. מה זה יותר חשוב? שוב לי מאה של הכל. תודה רבה לך, אנחנו לקריאה האישית. יריב אופנהיימר. כן, השבוע פה אחד אישרה הממשלה את המועמד היחידי לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט. אני חושב שזאת החלטה בעייתית ביותר. היום אנחנו מדברים על אדם שהוא בתפקיד כמעט פוליטי, תפקיד של מקורב לראש הממשלה, מזכיר הממשלה. הופ, הוא קופץ לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, מי שאולי יקבל החלטות לגבי נתניהו עצמו, משפחתו, שרים. אנחנו רוצים יועץ בלתי תלוי, ודרך המינוי שמה סימן שאלה גדול, האם מדובר פה ביועץ בלתי תלוי, או להפך, מדובר פה ביועץ... אבל הייתה ועדת איתור מקצועית. ועדת איתור שיור ועדת האיתור, נשיא בית המשפט העליון לשעבר גרוניס, לא תמך במינוי הזה. זה גם צריך להדליק לנו נורת אזהרה משמעותית. בניגוד לדעתו, התקבלה שם החלטה על מועמד אחד, למרות שהם היו צריכים לקבל החלטה על כמה מועמדים. כל ההליך הזה הוא הליך מאוד בעייתי. אני לא בטוח שהמינוי הזה יעבור את בגץ, אבל אם הוא יעבור את בגץ, יש למנדלבליט מחויבות גדולה להוכיח שהוא באמת לא כזה, ושהוא באמת ראוי למינוי הזה, כי כרגע לפחות ההליך עצמו נראה רע מאוד ומדאיג מאוד לגבי ההמשך. שרה עצני כהן. טוב, אז השבוע אנחנו שברנו שיא חדש של 15 שנים בעלייה לישראל, בעליית יהודים לישראל, 30 אלף עולים הגיעו לארץ. זה אומר שמוכיח לנו שוב שהרעיון של מימוש זכות ההגדרה העצמית של העם היהודי במולדת שלו הוא חי ובועט. והנה אני מפנה פה אתגר דווקא למחוקקים שבינינו. למנוע מאותם עולים להרגיש פה זרים, ולמנוע מאותם עולים לרדת מהארץ, לעזור להם, בין אם זה בקליטה נכונה, בין אם זה במתן התאמות ברישיונות תעסוקה נכונים. ואולי להכיר ביהדותם. זה נושא שהוא קריטי, אגב. ובין אם זה בהסרת חסמים בירוקרטיים, זה לאו דווקא הכי חשוב, זה נושא שהוא גם על סדר היום. יש עכשיו מחאה מצד רופאים עולים מצרפת שנתקלים בקשיים, ולא שיש לנו פה עודף יותר מדי ברופאים. המשימה שלנו כעם פה, וגם כמחוקקים, זה למנוע, לגרום להם להרגיש בבית. תודה רבה לך, מיקי זוהר. הדבר שאותי מטריד בעיקר ממה שקרה לפני יומיים זה הנושא שראש הממשלה מגיע לזירת האירוע, לאירוע המחריד הזה, אומר מספר מילים ומתחיל הלאום תקשורתי שהוא פשוט בלתי נסבל. למה זה קורה אנחנו יודעים. אנחנו יודעים שממש כולם לא יכולים לקבל, הרוב בעם לא יודע לקבל את העובדה שיש פה ראש ממשלה שבאמת מנהיג את המדינה הזאת מצוין בשנים האחרונות. קשה לאנשים לקבל את העובדה הזו, אז הם מחפשים כל דבר קטן. אבל מה אותי מטריד? אותי מטריד שהם שוכחים את הפרטים הקטנים. פרטים בגודל של נניח 15 מיליארד שקל, שהם ממש ממש קטנים. אותם 15 מיליארד שקל שראש הממשלה בהובלתו הביא למגזר הערבי, את זה שכחו. הוא עדיין לא הביא, הוא רק לומר את זה. אומר, הם רק אמרו לא שהוא מסית, שהוא לא מנסה לפגוע בערבי ישראל, אבל מה הנקודה? הנקודה היא אחרת. אנחנו במדינת ישראל, אנחנו במדינת ישראל לא ביקשנו שום דבר אחד כמדינה. ראש הממשלה לא ביקש שום דבר. ביקש נאמנות. אם תהיה נאמנות, נעניק להם את כל הזכויות. אם מי שלא רוצה להיות נאמן, שיחפש מדינה אחרת לחיות בה. מאיר כהן. מה שאותי מדאיג זה, אני נוסע כל יום מדימונה לירושלים, ואני עובר בחצר האחורית של מדינת ישראל, דרך המגזר הבדואי. יש 220 אלף אנשים שחיים בנגב, חלקם ביישובים מוסדרים, חלקם ביישובים לא מוסדרים.
אנחנו דוחקים אותם לפינה. המצב שם הוא קשה. בכל, מכל הבחינות, החינוך, התשתיות, יש היום איסלאמיזציה בתוך הציבור הזה. אנחנו צריכים להפסיק, אנחנו צריכים להיכנס לשם. אומר לי ראש עיריית רהט, 2,300 סטודנטים, מיקי, נוסעים כל יום ליהודה ושומרון ללמוד במכללות איסלאמיות, כי אין מכללה לבדואים בנגב. ואומר לי ראש העיר והמנהיגות, תצילו אותנו מזה. אנחנו לא רוצים שכל יום ייסעו ללמוד ביהודה ושומרון, כי אתם יודעים ממה הם חוזרים לכאן. תודה רבה. הקריאה האישית שלי היא על שיא שלילי בתאונות הדרכים. לפני כן דיברה שרה עצני כהן על שיא חיובי. אני לצערי רוצה לדבר על שיא שלילי. 354 הרוגים בשנה שחלפה. אני אומר את זה דווקא בשבוע שתשומת הלב שלנו בצדק מופנית אל הטרור, בצדק אל רוצח שמסתובב בתל אביב, בצדק לבעיות קיומיות, אבל מאז קום המדינה יש יותר מ-30,000 חללים, יותר מכל חללי מערכות ישראל והפיגועים במדינת ישראל. וצריך לעשות משהו עם העניין הזה. משרד התחבורה שעושה יפה וגדולות ונצורות בתחום התשתיות, הוא גם משרד הבטיחות בדרכים, אז אנא, אנחנו רוצים לראות ירידה בשנה הבאה. 354 הרוגים בשנת 2015. תחשבו על זה. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום שלום. תודה.